אני שני צוקרמן, ויחד עם כרמית אלבק הקמנו את חלום לי. זה עסק לפיתוח מוצרים לילדים והורים בזמן האיכות שלהם. בעצם הכל התחיל כשבעלי והבנות שלי היה להם טקס שינה מיוחד, וערב אחד כשהבת שלי הייתה בת 2.5, והיא צעקה לו מחדר שינה, אבא, תעשה לי חלום. וזה סלוגן כל כך גאוני בעיניי, אבא, תעשה לי חלום, שאמרתי, אני חייבת לעשות עם זה משהו, וידעתי שאני צריכה עכשיו שותפה. אני באה מתחום השיווק, ולמדתי רפואה טבעית. עד ששני באה וניערה לי את החיים, ואמרה לי, יש לי רעיון, אני רוצה שאת תשווקי אותו. להתחבר לחלומות זה הדבר שמוביל אותנו. אני כהורה רוצה לדעת מה החלומות של הילד שלי, ולגלות גם לילד שלי מה החלומות שלי. בעצם אתה כהורה, כשאתה לוקח משחק שלנו, אתה פשוט הופך למאמן לחיים של הילד שלך. כשהרעיון של חלום לי הבשיל, אז כמו כל עסק מתחיל, הלכנו לחסכונות הביתיים, הלכנו למשפחה, הלכנו לבנק. אני יכולה בדיעבד להגיד שזה היה אחד הצעדים הכי אמיצים מבחינתי. כל הזמן שמענו, עולם הילדים רווי, יש יותר מדי משחקים, יותר מדי היצע. הילדים כל היום בטאבלטים, ובעצם אנחנו הרגשנו שמאחורי הרעיון שלנו, מאחורי החלום שלנו, יש צורך מאוד חזק. שלאט לאט זמן האיכות שלנו עם הילדים הולך ומצטמצם, וזיהינו שם את הצורך, והחלטנו שאנחנו בכל זאת הולכות על זה. כשותפות, אנחנו האנשים הכי שונים שאתה יכול לדמיין, וזה מה שגורם למשחקים שלנו להתאים לכולם. כי כשאנחנו מצליחות להגיע לפשרה, סימן שפיצחנו את זה. כששאלו את וולט דיסני איך הוא רואה את העסק שלו בעתיד, הוא אמר שהוא רואה משהו מואר, צבעוני, ושומע צחוק של ילדים. אני מוכנה לזרום עם זה. ב5 יבשות.